שיעור יהדות והורות לפרשת ויצא, פרשה שביעית של חומש בראשית, וגם הפרשה הזאת, כמו עוד פרשות, אנחנו, במיוחד בחומש הזה, אנחנו עמוסים אירועים, קוראים המון דברים בכל פרשה, יש המון סיפורים. אבל הפרשה הזאת מתחילה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. למה הוא הולך לחרנה? מכיוון שאבא שלו, יצחק, שלח אותו למצוא אישה בארם נהריים, איפה שאימא שלו מגיעה, לא מבנות הכנעני. אז בפרשה מסופר לנו שבדרך לשם יעקב נרדם וחולם חלום, ובחלומו סולם ניצב ארצה וראשו בשמיים ומלאכים עונים ויורדים, אנחנו לא נדבר על זה היום. הקדוש ברוך הוא מברך אותו, את יעקב, שהארץ הזו שהוא שוכב עליה תינתן לו, כמו שהוא הבטיח לאברהם וליצחק, והוא מבטיח לו גם שהוא תמיד ישמור עליו. זה ההבטחה של הקדוש ברוך הוא. יעקב הולך לחרן, הוא מגיע לבית של הדוד שלו, של אח של רבקה, לבן הארמי. Bachelor is an American television series that first aired in 2002 and stars היא כנראה חשבה שאני מדברת איתה. The Bachelor is an American television series that first aired in 2002 and stars לא סירי, לא תכך קוראים לה, אבל היא מדברת, סליחה. הטלפון שלי החליט שכנראה שאל אותו שאלה. אני לא תכך הם יודעים, אנחנו מדברים בעברית והוא עונה לי באנגלית, אבל בסדר. סליחה, הכל הם יודעים אלה. בכל מקרה הוא מגיע ללבן, לאחות של, לאח של רבקה, הוא מתאהב ברחל, בתו הצעירה, והוא מציע, הוא עושה הסכם עם לבן שהוא יעבוד בעבור רחל כדי שהוא יוכל להתחתן איתה, ומסכמים על 7 שנים. אבל לבן מרמה את יעקב, ואחרי 7 שנים בערב החתונה הוא מחליף לו את רבקה עם לאה, את רחל עם לאה, הבת הבכורה. יש שם סיפור, אנחנו נראה את הסיפור, נדבר על זה קצת היום. ושבוע אחרי זה הפלונטר נפטר, הוא מתחתן גם עם רחל, אבל צריך לעבוד עוד 7 שנים כדי לפדות גם אותה. לאה ורחל והשפחות יולדות כולן ביחד ליעקב, בינתיים 10 בנים ובת אחת, דינה. זה המקום שאנחנו נמצאים בו. עוד יש לנו בפרשה סיפור על זה שלבן מקפח את שכרו של יעקב והוא רוצה לעזוב ולא נותן לו את מה שמגיע לו, ובאמצעות תחבולה יעקב מצליח להגדיל את הצון של עצמו, זה שלבן היה מוכן לתת לו, והוא יוצא בסופו של דבר ברכוש גדול מאוד משם. לבן רודף אחריו, אבל אחרי חילופי דברים הם משלימים ביניהם והם קורטים ברית ידידות. זאת אומרת, יעקב עזב את ארץ ישראל כשאסב רודף אחריו ורוצה להרוג אותו על זה שהוא לקח לו את הבכורה, ואנחנו מסיימים את הפרשה בזה שלבן עכשיו רודף אחריו, כי הוא, כן, הוא באמת מסכן. אז באמת אם אנחנו חושבים על זה, כל הסיפור הזה של יעקב זה באמת סיפור מופלא. מופלא לא במובן של נהדר, אלא מופלא מכיוון שהוא יעקב אבינו, ואנחנו קוראים על שמו עם ישראל, ונראה שהוא באמת סבל נורא כל החיים שלו. סבל מתמשך שהתחיל כבר עוד במעי אמו, שהיה צריך לריב עם, עם, עם התאום שהיה איתו בבטן, שרצה בדיוק את ההפך ממה שהוא רצה. שהיא הייתה רבקה, הלכה להתייעץ, לפי המדרש מספר לנו עם שם ועבר, ולבדוק למה כשאני עוברת ליד בית כנסת, הבטן שלי, התינוק רוצה לצאת, ושאני עוברת ליד בתים של עבודה זרה, התינוק שלי רוצה לצאת. מה יש לתינוק הזה שלי? ואז היא מקבלת ואומרים לה, שני לאומים יצאו מבטנך. כאילו זה שני עמים יוצאים ממך. אין קשר ביניהם, זה שני דברים. אז אנחנו, החיים שלו היו כל כך קשים של יעקב, שאנחנו אחר כך שומעים בהמשך, שנגיע לפרשת ויגש, שפרעו לא מבין למה הוא נראה כמו שהוא נראה, והוא שואל אותו, בן כמה אתה? הוא שואל אותו, ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך? כמה שנים עברו עליך? למה אתה נראה ככה? ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגוריי, 30 ומעט שנה, מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא השיגו ימי את שני חיי אבותיי בימי מגוריהם.
אומרת, החיים שלי היו מאוד קשים. הרמב"ן כותב כל כך יפה, בכזאת רגישות, הוא אומר, מעט ורעים היו ימי שני חיי, לא ידעתי טעם הזקן של אבינו, מה מוסר הוא שהתעונן אל המלך, ומה טעם לאמור, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותיי, כי אולם עוד ישיגם ויחיה יותר מהם. למה הוא אומר את מה שהוא אומר, יעקב? למה הוא עונה ככה לפרעו, שכאילו הימים שלו היו כל כך נוראים, והוא כותב כך במילים האלה, ונראה לי, כי יעקב אבינו זרקה בו סיבה, והיה נראה זקן מאוד, ופרעו תמה על זקנותו, כי אין רוב אנשי זמנו מאריכים ימים כל כך כל כך, שכבר קצרו שנותיו, כאילו הוא נראה הרבה יותר מ-130 בשנים של, שלהם. ולכן, וזה מה שהרמב"ן אומר, ולכן שאל אותו כמה ימי שני חייך, הוא לא הבין למה אתה נראה כל כך זקן, בגלל שהיה יותר, הוא נראה מאוד זקן, הוא פשוט נראה, כאילו לא ראיתי כמותך זקן בכל מלכותי, הוא נראה כמו מטושלח, כך הוא נראה, כי עבר עליו כל כך הרבה, כל כך הרבה סבל עבר עליו. ואז ענה יעקב, כי ימיו 30 ומעט שנה, אני בן 130, ואל יטמע בהם שלא יתפלא, כי מעט הם כנגד שנות אבותיו שחיו יותר. כאילו הוא אומר, אבות אבותיי חיו אפילו יותר ממני, אני לא כזה זקן כמו שנראה לך. אבל מפני היותם רעים, השנים שלו, בעמל והנחה זרקה בו סיבה ונראה זקן מאוד. כל כך, זאת אומרת, אנחנו מבינים שבאמת המסכת חייו הייתה מלאה יסורים עד כדי כך שהוא נראה מאוד מאוד זקן, הרבה יותר משנות, מהשנים האמיתיות שלו. אז אחת הדרמות הכי גדולות של, של חייו של יעקב מתרחשת בפרשה שלנו, וזה הדרמה של החלפת הקלות. אני שמתי חומשים למי שרוצה לפתוח, לקרוא ביחד איתי, זה בראשית כ"ט, פסוק ט"ז. זה בסדר לך? את יכולה להגיד 29. בראשית פרק 29, פסוק 16, ויצא, כן. אז אנחנו רואים כאן בפרשה, לא אני אחכות את העמוד, אני אגיד לכם איפה זה. כ"ט זה איזה? לא, ט"ז. כ"ט. אני לא מרחמת עליו כל כך. בסדר, תכף אנחנו נגיע לזה. ללא מרחמת עליו. אנשים? שהיו לו? כף ת' אני כן מרחמת. כף זין. זה בעמוד 87 בחומש. בחומש. עמוד 87 בחומש. לקראת המתחיל ב... אני מתחילה בשלישי. לפני שלישי. לפני שלישי אני מתחילה. יעקב אמור להתחתן עם רחל, הוא עבד 7 שנים תמימות ומתברר לו שהחליפו לו תקלה והוא נשוי עם לאה. וכך מתארת לנו התורה את הדרמה. וללבן שתי בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל. ועיני לאה רכות ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. ויאהב יעקב את רחל ויאמר, אעבדך 7 שנים ברחל בתך הקטנה. ויאמר לבן, טוב תיתי אותה לך, מתיתי אותה לאיש אחר, שווה עמדי. ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים, ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. ויאמר יעקב אל לבן, הבה לי את אשתי, כי מלאו ימי ואבוה אליה. כאילו גמרתי את 7 שנים שלי. ויאסוף לבן את כל אנשי המקום, ויעש משתה, ויהי בערב, ויקח את לאה ביתו, ויביאה, ויבא אותה אליו, ויבוא אליה. ויתן לבן לה את זלפה שפחתו ללאה ביתו שפחה. ויהי בבוקר, והנה היא לאה. ויאמר אל לבן, מה זאת עשית לי? הלא ורחל עבדתי עמך, ולמה רימיתני? ויאמר לבן, לא יעשה כן במקומותינו לתת הצעירה לפני הבחירה. מלא שבוע זאת, וניתנה לך גם את זאת בעבודה אשר תעבוד עמדי עוד 7 שנים אחרות. ויעש יעקב כן, וימלא שבוע זאת, ויתן לו את רחל ביתו לא לאישה, ויתן לבן לרחל ביתו את בלהה, שפחתו לה לשפחה, ויבוא גם אל רחל, ויאהב גם את רחל מלאה, ויעבוד עמו עוד 7 שנים אחרות.
תראו איך אנחנו 14 שנה בכמה פסוקים. דרמה שלמה של 14 שנה. אנחנו שואלים בשביל מה כל הסיבוב הזה צריך היה? מה יש כאן לנו ללמוד? מה קורה פה? אסור להשתקר ביום החתונה. אוקיי. ובשביל מה כל הסיבוב הזה? ובעיקר, מה זה כל הרמאות הזאת? יש כאן, הוא אומר לו, למה רימיתני? מה הקטע של הרמאות פה? אז תשימו לב לשם, איך קוראים לו? לבן הארמי. בסיכול אותיות זה לבן הרמאי. לבן הרמאי. הוא רמאי, זה משפחה של רמאים, זה מקום של רמאים. הוא היה רמאי. מה? הוא היה רמאי. גם הוא היה רמאי. גם יעקב היה רמאי. נכון, אנחנו תכף נראה את זה. והיא בבוקר והנה היא לאה, ויאמר אל לבן, מה זאת עשית לי עלו? ורחל עבדתי עמך, ולמה רימיתה אני? הנה הרמאות הזאת. יעקב שואל את לבן, למה רימית אותי? היה לנו הסכם, סיכמנו, נכון? בפירוש דיברנו על רחל, בתך הקטנה. יעקב ידע הרי שיש לו עסק, הוא נוכל, הוא ידע לאן הוא מגיע. זה לא שהוא לא ידע לאן הוא מגיע. ולכן כשהם חתמו את ההסכם, הוא וידא שההסכם הזה סגור טוב בכל הקצוות, מכל הכיוונים. והוא אמר שהוא יעבוד עבור הדוד שלו 7 שנים ברחל בתך הקטנה. רחל בתך הקטנה, ברחל ולא בלאה. בתך, רחל בתך. רחל הבת שלך, לא רחל של השכנים, או של לא יודעת מי, הרחל הבת שלך. אבל לא סתם רחל הבת שלך, כאילו אם תחליט פתאום להחליף את השמות לילדים, רחל בתך הקטנה. זאת אומרת, הוא ניסה לסגור את זה מכל הכיוונים, כי הוא ידע, יש לי פה עסק עם רמאי, אני צריך להיזהר, אוקיי? אז מבחינתו של יעקב הוא עשה את הכל, כדי שההסכם הזה עם הרמאי הזה יהיה סגור בצורה כזאת שתבטיח שלא יצליחו לרמות אותו, שלא יהיה הבנות. ובכל זאת, הוא מתעורר בבוקר והוא רואה זאת לא רחל, והיא בבוקר והנה היא לאה, כאילו מה קרה? על פי, יש לנו המון סיפורים כאן בתוך רק העניין הזה, אבל אנחנו בנושא אחר היום, אז אני עושה בדילוגים ומנסה להישאר תחומה בתוך הנושא שלנו ולא להתפזר. אז על פי פשוטו של מקרא, המלבים, שזה רבי מאיר לייבוש, שהיה מהפוסקים דווקא של הדור האחרון של ה-1800, הוא אומר שליעקב יש בעצם, הוא קורא לזה טענת חמאס כפולה ללבן. כאילו, יש לו הרבה כעס והטענה שלו היא כפולה, הכעס שלו כפול. אחד, הוא אומר, הלא עבדתי בשביל רחל, אז למה אתה לא נתת לי אותה כמו שסיכמנו שתיתן לי? ודבר שנייה, למה רימית אותי ונתת לי אישה אחרת שאני בכלל לא רוצה אותה? לא רציתי את האישה הזאת, למה אתה נותן לי מישהי שאני לא רוצה? והתשובה של לבן היא תשובה מפתיעה. לבן עונה לו ככה, ויאמר לבן, לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה. הלבן הארמי, הרמאי הזה, מתעמם ולהגיד. הוא אומר, מה זאת אומרת? לא עשיתי שום דבר לא בסדר. מה לא בסדר? זה לא נהוג אצלנו. אצלנו זה לא נהוג שהצעירה מתחתנת לפני הבכורה. כאילו, מה אתה בכלל בא אליי בטענות? אתה כבר חי כאן 7 שנים. מה, אתה לא יודע מה נהוג ומה לא נהוג פה? אתה יודע מה המנהגים של המקום. למה אתה מתעמם כאילו אתה לא יודע? זה היה צריך להיות לך ברור שזה המצב. רבי חיים בן עטר, האור החיים הקדוש, הוא בעצם זה שמביא את הפירוש הנהדר הזה. והוא אומר, אתה למדת כבר את התרבות שלנו, ואתה יודע שיש כאן מנהג שלא לא מחתנים את הצעירה לפני הבכורה. לא עושים את זה. אז לא הייתה לי ברירה. חיכינו שבע. לבן אומר. לא, אבל הוא אמור לדעת, אתה חי כאן, אתה אמור לדעת, שזה מנהג המקום. הוא אומר, אתה ראית ששבע שנים עוברות, והיא לא מתחתנת, היית צריך להבין שאתה תקבל אותה. במיוחד כשבאת ואמרת לי מה היו המילים שלו, של יעקב, ויאמר יעקב אל לבן, הווה את אשתי כי מלאו ימי ואבוא אליה. הוא לא אמר את מי, הוא אמר הווה את אשתי. הוא לא כאילו דקדק, כמו שהוא דקדק בתחילת ההסכם. לבן מבחינתו אמר, אוקיי, הוא מבין שככה נהוג פה, כאילו מתעמם, כאילו לא... נדמה לך שרימיתי אותך, אבל לא באמת רימיתי אותך. הוא אומר בעצם, ברור שידעת שאתה תקבל את לאה,
את רחל רק אחרי שלאה תתחתן. זהו. אז כיוון שהיא לא התחתנה כל השבע שנים האלה, אני לא יכול לתת לך את רחל להתחתן לפניה, וזהו. וכשאמרת לי על הקטע הזה של אהבה לי את אשתי, ברור היה לי שאתה מבין שאתה הולך לקבל את לאה, כי היא עדיין לא התחתנה, ואצלנו לא נהוג שככה, שנותנים קודם את זה. אז בואו נגיד שאנחנו איכשהו יכולים לשפוט את לבן הרמאי הזה לקו זכות, ולהגיד, נגיד היה כאן קצר בתקשורת. בואו נגיד שהיה כאן קצר בתקשורת. שני אנשים מתרבויות שונות, מדברים על אותם דברים, אבל מבינים דברים אחרים לגמרי. במיוחד אנחנו מכירות את זה מקרוב, כישראליות שגרות באמריקה, התרבות שונה, מה לעשות? אני לא יכולה לשכור שבהתחלה שעברנו לפה, ומישהו נגיד היה הבא, והייתי שואל אותו, you want to drink something? והיו מסתכלים עליי, כאילו הצעתי להם מעשה מגונה. כאילו בן אדם מציע מים, קפה, תה, ואלה חושבים שמה אני מציעה להם. עד שהסבירו לי שפה כשמציעים drink, זה drink, זה אלכוהול. אז הבנתי את כל המבטים המוזרים של הטכנאי מכונת כביסה, שכאילו מה את רוצה ממני? לא רוצה ממך כלום, רוצה פשוט להיות נחמדה, מציעה לך לשתות משהו. אז יש עניין של תרבות, של מה שאני מבינה ומה שהוא מבין, אנחנו אולי משתמשים באותה מילים, אבל המילים האלה אין להם משמעות זהה בתרבויות האלה. אז אלא נגיד שיש כאן עניין של פער תרבותי, נגיד, בוא נגיד שזה עניין של פער תרבותי, בוא נגיד. אז יעקב חשב שזה ברור שהם סגרו על רחל בתך הקטנה, ולבן הרמאי ניצל את הפער התרבותי הזה כדי לעשות את מה שהוא עושה הכי טוב, שזה לרמות, אז הוא רימה איתי יעקב. אבל הוא לא הסתפק בזה, לבן הרמאי. זה לא היה רק בגדר, בוא נגיד שהיה כאן פער תרבותי וקצר בתקשורת ולא הבנו כל כך אחד השני. הוא ממש מטיף לו מוסר ליעקב. הדגנרט הזה מטיף ליעקב מוסר. מה הוא אומר? לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה. אז בילקוט מעם לועז כתוב ככה, שזה, אני חושבת שזה על פי הרמב"ן, לא יעשה כן במקומנו, הוא אומר, ואף על פי שבשום מקום אחר לא נהוג המנהג הזה, אם כן די היה לכתוב, לא יעשה כן. מה זה הבמקומנו הזה שהוא משחיל שם לבן? אבל לבן הרשע שמע שיעקב קנה את הבכורה מעשיו. לכן הוא קינטר אותו ואמר לו, לא יעשה כן במקומנו. רוצה לומר, אף על פי שאתה נהגת כך, והקטן נעשה בכור, אצלנו לא מתנהגים ככה. מה בעצם, מה הוא אומר לו? אתה חושב שאני רמאי? לא, לא אני הרמאי. אתה הרמאי, אתה התחלת. זה הכל התחיל בך. אתה זה שרימית, אז מה אתה מצפה? מה אתה מצפה? אתה מתנהג ככה, אנחנו לא כאלה, אנחנו יותר טובים ממך. אנחנו לא נותנים לצעירה לפני שנותנים לבכורה. וזה מעניין שגם כן בילקוט מעם לועז כתוב שגם לאה ענתה באופן דומה ליעקב. במדרש כאן מסופר שיעקב מאוד כעס כשהתחבר לו שהוא בבוקר כשהוא קם והוא רואה שזאת לאה ולא רחל, והוא אמר לה, לפי המדרש, רמאית בת רמאי, והרשמת בלילה שקראתיך רחל, ואת השבת לי כאילו את רחל. שזה גם סיפור בצד, הסיפור הזה, שבעצם רחל נתנה ללאה את הסימנים שהיו מוסכמים על לאה ועל יעקב, כי היא לא רצתה לבייש את אחותה. בזכות זה יש לנו עכשיו את רחל אמנו על אם הדרך מחכה לבנים שיחזרו. זאת הזכות שלה. יש שכר לפעולתך, מנעי קולך מבכי, יש שכר לפעולתך, ושבו בנים לגבולם. כאילו בזכות ההקרבה הזאת אנחנו נקבל את השיבה הזאת לארץ ישראל. אבל זה סיפור אחר. ועל זה יונה לו לאה, ממך למדתי שמותר לשקר לדבר מצווה, שהרי זה כף א' שנה שאביך שלח את עשיו להביא לו אוכל, ואתה הלכת מהר והבאת לו. וכששאל אותך מי אתה, השבת, אני עשיו בכורך. ובוודאי לא נמנעת מלשקר כדי לקיים מצוות אמך. כיום אף אני עושה כך כדי לקיים מצוות אבי, ובפרט כדי לזכות בעניין כל גדול להיות עם חסיד כמוך. ובכך להינצל מידיו של עשיו,
זאת הייתה תשובתו של, תשובתה של לאה ליעקב. אז על פי הרב נכון, נחום ברנסון מישיבת ההסדר בנהריה, כל מה שמתרחש בחיים של יעקב מתקשר לאירוע אחד קודם, שזה האירוע שעכשיו לאה מדברת עליו, ויומר בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. כשעשיו בא ושואל את, צועק לאבא שלו, איפה הברכה שלי? ואז הוא אומר לו, בא אחיך במרמה, הנה המרמה הזה, ויקח ברכתך. אז מרמה גוררת מרמה. אתה התנהגת במרמה, התנהגו כלפיך במרמה. מאותו רגע שיצחק, האבא שלהם, בישר לעשיו, שבא אחיך במרמה ויקח ברכתך, מאותו רגע מרמה רודפת אחרי יעקב כל ימי חייו, וגורמת לו לסבל עצום, כזה גדול, הסבל שלו שהוא נראה בגיל 130, כאילו בין 190 בערך. כתוב במסכת סוטה, במידה שאדם מודד, בה מודדים לו. מה זה אומר? התנהגות זה מידה. בשפה של, של היהדות, התנהגות, אופי, תכונה, זאת מידה. ולמה קוראים לזה מידה? זו מילה נהדרת. מכיוון שזה לא טוב ורע, אלא תלוי מה המידה של זה. כל דבר צריך להיות בבן אדם, כל תכונה אנחנו בעצם זקוקים לה, אבל כל תכונה צריכה להיות במידה מסוימת, ויש איזון שהוא איזון נכון בין כל המידות. זאת אומרת, למשל, בן אדם שיש לו נטייה לכעוס, המידה של הכעס היא גדולה מדי בשביל להיות, בשביל שהוא יהיה מאוזן. הוא צריך את המידה הזאת להקטין, את התכונה הזאת להקטין. אז מידה הכוונה להתנהגות. אז חז"ל מלמדים אותנו שכפי שבן אדם מתנהג בעולם הזה, ככה מגלגלים שינהגו בעולם כלפיו. באנגלית הם קוראים לזה, what goes around comes around. זה הרעיון של במידה, במידה שאדם מודד, בה מודדים לו. מה שאנחנו מוציאות לעולם, זה מה שאנחנו נקבל בחזרה. והוא כותב, הרב נחום ברנסון, חז"ל מכוונים אותנו אל המידה כנגד מידה שהראה ליעקב, כשביסוסה ומהשימוש במילים מרמה, והקבלה לעניין צעיר בפני הבכור, סלש בכורה, כל פעם שהוא רואה את לאה הבאה לביתו במרמה, הוא רואה את עצמו במראה. וזה מזכיר לו את מעשה המרמה שלו עצמו, ולכן השנאה הכבדה כלפיה. מה הוא בעצם אומר לנו כאן? זה גאוני הדבר הזה, מה שאנחנו חושבים פה. כי זה רעיון מאוד עמוק שיושב בליבה של הבסיס של ההתנהגות האנושית. ובשפה אחרת, לא של התורה, קוראים לזה השלכה. אנחנו משליחים את הרגשות שלנו על מישהו אחר, או באנגלית טרנספרנס. אני שונא את עצמי על זה שאני מתנהג אל האישה שלי ככה, אבל במקום להכיר בזה שאני טעון שיפור, לי יש כאן עניין של עבודה, במקום לאבד את הכעס הזה ביני לבין עצמי, שזה מאוד לא נוח, עד כואב, אני מפנה את הכעס הזה כלפי האישה שלי. כן? זאת אומרת, היא הסיבה לשנאה שלי את עצמי, ולכן אני כועס עליה ושונא אותה. כאילו, אם היא לא הייתה היא, אני לא הייתי כועס, ולכן אני כועס. זה ברור הסיבוב הזה שקורה לכולנו דרך אגב, כאילו, אבל זה יפה שזה זה צף כאן מהפרשה הזאת, זה יוצא מכאן מהמקום הזה. זה ברור ההתנהגות הזאת שאני מדברת עליה? Mm-hmm. אוקיי. זה כמו מי שקם הרגל שמאל וזה משליך את זה, אם זה בכיתה, אם זה בעבודה. לא, זה משהו אחר. שאת רואה התנהגות לא טובה אצל בן אדם, לפעמים זה... אתה לא רואה את עצמך, אבל אתה רואה את ההתנהגות האלה. אתה רואה בעצם, הבן אדם, אני יודעת, אני אמרתי לך, באמת? חתונה. חתונה מזל טוב. כן. יש חתונה ויש גם חברות של הגברים, זאת אומרת, מלא היום. אני שונא את זה שאני מתנהג אליה ככה, אני שונא את עצמי, אני כועס על עצמי שאני מתנהג אליה כמו שאני מתנהג אליה. אבל במקום להכיר בזה שזאת הבעיה שלי, אני... גבר מכה. בדיוק. אותו לוק של הגבר המכה. בדיוק. היא גרמה לי. היא גרמה לי, אבל זה קצת, זה עוד יש כאן סיבוב בזה. היא הסיבה לשנאה שלי.
היא זאת שבעצם, היא המראה שלי שמראה לי את מי שאני, כמה אני נוראי. כי היא התזכורת לזה שאני רמאי. Yeah. היא התזכורת לזה שאני עשיתי כאן דבר לא נכון. אני, היא התזכורת לזה שאני בעצם זה שהוצאתי במרמה כאן משהו, וכל מה שבעצם קורה זה שלבן הערמי מרמה אותי מכיוון שהוא מחזיר לי מינה כדנגד מינה על זה שאני רימיתי קודם. אני רימית, הוא רימה ראשון. והיא התזכורת לזה שאני רמאי, ולכן אני שונא אותה. את מי? את לאה. את לאה. אני אחזור על מה, אני אחזור על מה שהוא כותב. חז"ל מכוונים אותנו, הוא שנא אותה. הוא אהב אותה. בסוף אולי הוא אהב אותה, אבל בהתחלה לא. הוא כתוב, כתוב כמה הוא אהב את רחל, אבל לא כתוב שהוא אהב אותה. אני לא כתוב, אבל הוא, מה שהיא דיברה, אני זה מדברת על זה, זה השלכה. החז"ל מכוונים אותנו אל המידה כנגד מידה שהראה ליעקב, כשמבססים את זה על השימוש במילים מרמה, אוקיי? הוא שואל את לבן, למה רימיתני? אבל כשעשיו שאל את יצחק, איפה הברכה שלי? הוא אמר, בא אחיך ולקח במרמה את ברכתך. זאת אומרת, אנחנו, יש לנו קנינה של מידה כנגד מינה. המרמה שלך באה עכשיו אליך. כי what's goes around comes around, זה המידה בדרך, במידה שבה מודדים, במידה שאתה בן אדם מודד, בה מודדים לא, אוקיי? אז אנחנו, בזה המקום. אז הוא כותב, כל פעם שהוא רואה את לאה הבאה לביתו במרמה, כי זה המרמה, הוא רואה את עצמו במראה. זה מזכיר לו את מעשה המרמה שלו עצמו, ולכן השנאה הכבדה כלפיה. או לא, אולי לא נגיד השנאה הכבדה כלפיה, העדפה הגדולה לרחל. כן. הוא מעדיף כל הזמן את רחל. הרי איך אנחנו יודעים שלאה אפילו לא יודעת על הוויתור הגדול הזה שרחל עשתה בשבילה? כי בעוד פרשה שתיים, אני לא זוכרת בדיוק איפה זה, היא שולחת את הבן שלה, את ראובן, להביא דודאים מן השדה. דודאים זה משהו שאמור לפתות את יעקב, כדי שיהיה איתה. ורחל הקרה רוצה להיכנס לרון, ושהיא רואה את ראובן מגיע מהשדה עם הדודאים, היא מבקשת ממנו את הדודאים כי היא רוצה להיכנס להיריון. ולאה יוצאת מהאוהל שלה וקוצפת עליה ואומרת לה, המעט כך תכת אישי ממני, גם את לא מספיק לקחת ממני את בעלי, את גם רוצה את הדודאים שלי? ללאה לא היה מושג מה קורה שם מאחורי הקלעים. אבל היא ידעה שיעקב רוצה להתחתן עם הרועל. כן, אבל היא גם ידעה שבמקומותינו נהוג שהבכורה מתחתנת לפני הצעירה. זה מה שעונה לו לבן. אבל אחותה נתנה לה את הסימנים, רחל נתנה לה סימנים, אבל זה לא אומר שהיא ידעה איזו הקרבה רחל עושה בשבילה. אם היא נתנה לה סימנים, אז היא לא יודעת שאחותה עמדה להתחתן עם אהובה. מי אמר שהיא אוהבת אותו? מי אמרה שהיא ידעה שהיא אוהבת אותו? אנחנו לא יודעים את כל זה. אנחנו יודעים מהאמירה הזאת של לאה, שהיא אמרה לו אחר כך, שהיא אמרה לרחל אחר כך. את חושבת שלא יודעים בבית אחד, באוהל אחד, גרים כולם, שלאה יוצאת, רחל יוצאת כל הזמן עם יעקב. מי אמר שהיא יצאה איתו? אבל יש להם סימנים, יש להם דו-שיח. אולי היא חשבה לאה שרחל נותנת לה סימנים, כי היא כבר קיבלה הדרכת קלות וזאת עוד לא. מאיפה היא צריכה לדעת? אנחנו עוד הפעם, אנחנו רואים את זה לפי מה שהיא אומרת לה אחר כך, המעט קחתך את אישי ממני. זאת אומרת לה, לא מספיק לקחת את בעלי, גם את זה את רוצה. לא, אבל כל השנים היא ידעה שבשנים שהוא עובד כדי לקבל את זה. בסדר, אבל היא גם ידעה שבסופו של דבר שמו אותה תחת החופה ועוד אחותה נתנה לה ברצון את הסימנים. למה שהיא תחשוב שמשהו לא בסדר מתרחש כאן? אבל היא הרגישה שמשהו לא בסדר, כי היא הרגישה שלא אוהבים אותה. היא לא הייתה אישה אהובה, אין מה לעשות. אז אנחנו, אם אנחנו לוקחים מזה משהו לתוך המערכות יחסים שלנו, אנחנו צריכים לזכור, בדרך כלל בתוך הקשרים שלנו, בתוך הזוגיות שלנו, שזה המקום הכי קרוב שלנו בעצם, היחסים הכי קרובים שלנו, אנחנו יכולות גם לתפוס את עצמנו הרבה פעמים בתוך הקשר, שונאות אותו בגלל עצמנו. בגלל משהו שאנחנו רואות בו, שזה תוצאה שלנו, של ההתנהגות. גם עם ילדים זה קורה. את כועסת על הילד הזה בגלל שהוא כל כך דומה לאבא שלו, ועל אבא שלו את לא יכולה לכעוס, אז את כועסת על הילד. גם זה. זה אני ראיתי את זה להמון אנשים. כן, ההשלכה הזאת. כן, אז אנחנו צריכים, יש לנו,
אם לא מודעים... את לא ראית את זה? אם לא מודעים לדבר... מותר לחוס על זה? אני כן. לא, אבל את כועסת על הנקודה הזו... שהיית רוצה להרוג את בעלך, לא יכולה. אז על הילד... לא יכולה להרוג. לא יכולה להרוג. לא, אבל לראות עליו. לא, כמו שאני אלו. אז בוא... את רוצה לתת סתירה לטוסיק, לפעמים כשזה לא מגיע לו כל כך, את בעל, את מרביצה לו, את יכולה להרוג. כן, אבל אנחנו לא בדיוק מדברות על זה, זה ההעתקה, זה ההעתקה של הכעס. אנחנו מדברים על השלכה, שזה בעצם הבן אדם שאני... הבן אדם שאני כועסת עליו, הבן אדם שאני שונאת אותו, הבן אדם ש... זה בגלל שהוא מזכיר לי משהו לא יפה בי. לא שזה הוא משהו לא בסדר איתו, אלא זה מזכיר לי מעשה לא טוב של עצמי. שאני שונאת, זה מזכיר לי משהו שאני שונאת שעשיתי. ובכל מה שאני רואה את הבן אדם הזה, יש לי תזכורת תמידית לזה שאני עשיתי משהו נורא. ובמקום לחוס על עצמי, אני מוציאה את הכעס, משליחה את הכעס הזה למקום הלא נכון. אז המרמה לא מסתיימת כאן, זה רק היה הפתיח של זה. אנחנו רואים שזה ממשיך לרדוף את יעקב עוד במשך בחיים שלו. מתי אנחנו רואים את זה? הפגיעה הבאה שאנחנו רואים שקשורה למרמה, לרמאות, זה היה עם יוסף והאחים. מה האחים עושים? הם מרמים. למה אנחנו קושרים את זה? כשיעקב מרמה את אבא שלו, את יצחק, יצחק אומר לו, גשה נא ועמושך בני, האתה זה בני עשיו אם לא. אני צריך לבדוק אם זה אתה או לא אתה. והתורה מציינת שיצחק לא הכיר אותו, לא הכירו, כי היו ידיו כידי עשיו אחיו שערות ויברכהו. הוא היה עלה את הגדיים, את הזה, זה, זה, הוא בירך אותו. אותו דבר קורה כשהבנים של יעקב מרמים את יעקב, ומשתמשים אבל גם בלשון דומה, עוד הפעם, הלשון של התורה דומה. וישלחו את כותונת הפסים ויביאו להם ויאמרו זאת, מצאנו, הקר נא כותונת בנך היא אם לא. אותו דבר. אתה זה בני עשיו או לא? הקר נא כותונת בנך היא אם לא. אותה מילים, הנה המרמה, הנה אחד לאחד הזה. וההקבלה היא אפילו עוד יותר, כי מדובר כאן בבגדים. כן? משהו חיצוני. הבגדים שיעקב לבש כאילו עליו בשביל להתחזות לעשיו. וגם פה אנחנו מדברים על בגדים, על כותונת הפסים שיעקב עשה ליוסף, ואותה הביאו לו מגואלת בדם ו... זאת הייתה מגואלת בדם, וגם האורות של העיזים שיעקב שם עליו גם היו מגואלים בדם. יש המון הקבלות יש לכל המרמה הזאת שקורית. זאת אומרת, זה ממשיך ומתפשט. זה כמו דיו כזה שמפילים על נייר קצת רטוב, והדיו כזה מתפשט. מתחלחל. כן. אז כי המרמה הזאת ממשיכה כשבני יעקב נוהגים במרמה עוד כלפי מי? כלפי שכם, עם כל הסיפור של דינה. זה עוד הפעם מרמה. והפעם הם לא מרמים רק את בני שכם, הם מרמים גם את אבא שלהם. נכון. עוד הפעם המרמה הזאת. אומרים, מעשה אבות סימן לבנים. אני רימיתי, אתם מרמים. אז יעקב מגלה לחרדתו שאולי לא באופן אישי היה קשה לרמות את אבא שלו, אבל הבנים שלו כבר לא כל כך קשה לרמות. זה כבר נהיה חלק מהחיים. למה? כי זה נהיה נוח ורגיל כזה, מתרגלים כזה, וכמו הייאוש נעשה יותר נוח, גם המרמה נעשית יותר נוח. השקר נעשה, בדיוק. כתוב, ויענו בני יעקב את שכם במרמה, עוד הפעם המילה הזאת, לא נוכל לעשות הדבר הזה לתת אחותינו כנגד, וזה בא אחיך במרמה ויקח את ברכתך, לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה, לא נוכל לעשות הדבר הזה, אותו דבר, אותה מילים התורה משתמשת, כדי להראות לנו את הקשר, את החוט הזה שמקשר, שאנחנו מתעסקים כאן בעניין של מרמה. אתה רימית? וירמו אותך. יש כאן עניין, באופן שבו אתה נוהג, ככה ינהגו אליך בחזרה. אז הילדים למדו ממי? מהאבא, מהסבא, וממי עוד? מהאימא.
מהאימא, כי אימא רחל גם גנבה את הטרפים של אבא שלה והכביעה אותם ושיקרה ורימתה. היא אמרה כאילו שיש לה אורך נשים, היא לא יכולה שיגישו אליה כדי שלא יבדקו בכלים שלה. הם גדלו באווירה של מרמה, והם גדלו את הטוב, והם הפנימו את הטוב, כל כך טוב שהם המשיכו ליישם את זה הלאה. עוד שיפרו ושיפצו את זה. עשו מזה משהו אפילו עוד יותר טוב ממה שזה היה קודם. אז התורה אמנם לא מספרת לנו על זה, אבל אנחנו מסיקים את זה מההתנהגות של הילדים, של הבנים, מה הם למדו, מה הם ראו ואיך הם נהגו, מה הם בחרו לעשות. אז התורה בעצם מבקשת להעביר לנו כאן שני שיעורים חשובים. אחד, זה מידה כנגד מידה. במידה שהאדם מודד, בה מודדים לו. אם את מתנהגת ככה, אל תתפלאי שבכה מתנהגים אלייך בחזרה. אבל זה עובד גם להפוך. אם את מחייכת, רוב הסיכויים מחייכו אליך גם בחזרה. מה שאנחנו שולחים לעולם, זה מה שאנחנו מתקבלים. אבל המסר השני שהוא בשבילי מאוד חשוב, זה אם את מתנהגת ככה, גם הילדים שלך יתנהגו ככה. וזה כבר בעיה. כי מלא אני יכולה לתת דין וחשבון לגבי עצמי. אבל הבעיה היא, זה שילדים מעתיקים את מה שהם רואים. הם מעתיקים את מה שהם חווים. הם נתפסים לדברים האלה הרבה יותר מאשר למילים שאומרים להם, למוסר שמטיפים להם. הם רואים ועושים, הם סופגים... ילדים ראי של הבית. לגמרי, לגמרי. אז אם משקרים אפילו שקרים קטנים, ילדים לומדים שזה מותר לשקר. שקר קטן אפילו, תגידו שאני לא בבית. למה? זה כאילו לא... אמא שלי אמרה שאני לא בבית. כן, אמא אמרה להגיד שהיא לא בבית, הם כאלה מקסימים עלי. למה לשקר? אפשר להגיד, אמא לא פנויה כרגע לקבל אורחים, אמא לא יכולה לגשת לדלת. למה להגיד שאת לא בבית? עוד רואים אותך מהחלון, כאילו... למה להגיד... בשבילנו זה נראה כאילו... זה יותר יפה בשביל שלא להעליב, אבל אנחנו מלמדים משהו, אפשר למצוא דרך אחרת בשביל לא ללמד את הילדים שלנו לשקר. היה איזה זרם בחסידות, הוא עדיין ישנו, אני לא זוכרת איזה חסידות זאת הייתה, שהקטע של האמת היה מאוד משמעותי בשבילהם, עד כדי כך, מספרים כאילו, עד כדי כך שלמשל נגיד אם הם יושבים בערב ולומדים, ופתאום מגיע מבחוץ מישהו והוא רטוב, המעין שלו רטוב, ושואלים אותו, יורד גשם? אז הוא לא יענה כן, הוא יגיד, כשאני הייתי בחוץ, ירד גשם. זאת אומרת, עד כדי כך, הדקויות של האמת, אני לא יודע אם יורד גשם, כשאני הייתי בחוץ, ירד. אני לא יכול להעיד כרגע מה קורה בחוץ. אני רק יודע מה קרה כשאני הייתי בחוץ. זאת אומרת, הקטע של הדקויות של האמת, עד איפה אפילו אפשר לרדת, כי אם הוא היה נכנס מבחינתנו, רואים מישהו רטוב, יורד גשם, והוא אומר כן, אנחנו לא חושבים שהוא משקר, אבל אם רוצים לרדת לדקויות של האמת, זאת לא האמת, כי האמת שכרגע אתה לא יודע אם יורד גשם, כי אתה בפנים. אז זה הקטע של לשים לב, מה באווירה של הבית, מה אנחנו מעבירים לילדים שאנחנו אפילו לא יודעים שאנחנו מעבירים, איך אנחנו בתוך הזוגיות שלנו יכולים להגיע למצבים שאנחנו שונאים את הבן זוג שלנו, יש לנו, אפשר לשנוא קצת, כאילו, אוהבים, אבל גם שונאים, או לא נוח לנו. צינה זה מגמל, קשה. לא להגיד צינה, לא. כועסים. לא מחבבים איזה משהו בבית, שבסך הכל זה מראה של עצמנו, מה שאנחנו רואים אצל השני. מה? כל דבר שאת רואה אצל מישהו אחר זה מראה של... אם זה מפריע לך, כן. בדיוק. אם את רוצה לעבוד על עצמך, זאת הדרך. אם את באינטראקציה עם מישהו, ולא משנה מי זה יהיה, וכמה את קרובה אליו, אם מה שהוא עושה מציק לך, זה שלך. כי אנחנו לא נתווכח על זה, זה נוח. זה כל הפוסל, כתוב גם, כל הפוסל במומו פוסל. אם לי יש משהו שמפריע לי אצל מישהו אחר, זה בגלל שלי יש את התכונה הזאת שאני לא אוהבת אותה. לא. כי אם זה לא היה מפריע לי אצלי, זה לא היה מפריע לי אצלו. מדוגמה גילי שאת חושבת שזה לא.
אנחנו רוצים עם ההקלטה או שנחכה אחר כך? אוקיי. אז אני אסיים עם סיפור שכבר סיפרתי, אבל נזכרתי בו כשכתבתי את השיעור, אז אמרתי, אלא נכנס אותו עוד פעם שיהיה. למה? כי אנחנו... טוב, אנחנו זוכרים. אני יודעת. נחמד להיזכר. אולי תזכרו, וגם תזכרו. לפעמים יש סיפורים שכיף לשמוע כמה פעמים. לי יש הרבה ספרים שאני אוהבת לקרוא אותם כמה פעמים. הם כאלה למדף, אני מוכנה כל כמה שנים לקחת. מורידה וקוראת אותו, קוראת עוד הפעם. את מה? כן, את הספר. כבר קראת את זה פעם. סבתא, לא ראית את הסרט שעוד אותו, שוב ראית אותו? כן. לא, לא ראית את זה פעמיים לשני? כן. אז למה נזכרתי בשיעור הזה, בסיפור הזה? בגלל שעוד הפעם אנחנו בחודש כסלו, זה אומנם החודש הכי חשוך של השנה, אבל זה החודש שמביא לנו את האור. בסופו מגיע לנו האור. והדברים האלה, שקר, מרמה, שנאה, כעס, כל הדברים האלה דברים שהם בעצם מרבים את החושך, לא מרבים את האור. אנחנו רוצים להרבות את האור, להוסיף עוד. רבי מלובביץ' אומר, מעט מהאור מגרש הרבה מהחושך. כאילו, שאומרים כל אחד הוא נר קטן, כי מספיק נר קטן להאיר אולם גדול. זה לא צריך הרבה בשביל להוסיף אור. חושך יש מספיק. בואו נהיה אנחנו אלה שמדליקים את האור במקום זה. אז הסיפור הזה הוא ככה. פעם אחת בחודש כסלב, הרב מיכאל לסרי הוזמן להרצות בכנס למורות לא דתיות. מיד כשהוא נכנס, אז החלה המולה בקהל, אין בעיה, לא מצא חן ביניהם שהכניסו רב דתי להרצות בפניהם. אז הרב לסרי, מי שמכירה אותו, הוא סטנדאפיסט, הוא סטנדאפ קומדי, ביקש 5 דקות, אמר, תנו לי 5 דקות, אם אחרי 5 דקות לא מתאים לכם, אני הולך, אין בעיה, ותנו לי 5 דקות. הוא סתם אמרו, אין בעיה, בסדר. אמרו, יאללה, די לא נדבר 5 דקות ושילך יפה. אז הוא עלה לבמה ושאל, מי מכירה את השיר השפן הקטן? כולם שרים אצבע, אז כמובן כולם מרימות את היד. ולא לא מבינות, כאילו, מה היה השפן הקטן? אז אמר, יש לי 3 שאלות לגבי השפן הקטן. אחד, מדוע בחר המשורר דווקא שפן ולא חיה אחרת? 2. איך קרה שהשפן הצטנן ובסך הכל שכח לסגור את הדלת? 3. למה נאמר 3 פעמים ללאלה אפצ'י, ללאלה אפצ'י, ללאלה אפצ'י, ובפעם הרביעית ללאלה בלי אפצ'י? למה? אז כמובן המורות מתגלגלות מצחוק כי זה נורא מצחיק, שאלות מפגות זה נשמע. ואז הוא אמר, אני אענה לכם על זה גם על השאלות, יש לי גם תשובות לשאלות האלה. התשובה לשאלה הראשונה, שפן זה אותיות נפש. בסיכול אותיות, שפן זה נפש. לכן מדברים על שפן ולא על חיה אחרת. הנפש של הבן אדם היא עדינה ושבירה, וצריכים לשמור עליה טוב טוב, ואם לא סוגרים את הדלתות של הגוף, העיניים, האוזניים, הפה, מה שצריך לסגור, הנפש יכולה להצטנן ולחלוט. אז צריכים לשמור על הדלתות של הגוף. בפעם הראשונה שבן אדם חוטא, בפעם הראשונה שבן אדם משקר, בפעם הראשונה שבן אדם גונב, בפעם הראשונה שבן אדם מרמה, בפעם הראשונה שבן אדם עושה משהו שהוא יודע שהוא לא צריך לעשות, הנפש מזדעזעת. זה נורא. אצל ילדים קטנים מיוחד, אני לא יודעת אם כולכם זוכות את הפעם הראשונה ששיקרתם, או הפעם הראשונה שפילחתם משהו מהמקולת, או אני לא יודעת אם רק אני כאן הפושעת, אבל נראה לי זה טבעי, וכל הילדים עשו את זה. יש את הדפיקות לב האלה, ומפחדים וזה, ואז רואים שאף אחד בכלל לא קרה כלום. אף אחד לא רע. לא קרה כלום, אף אחד השנה. בעלי סיפור נהדר, הוא גדל בפתח תקווה, ואתם מכירות בארץ, לפחות פעם זה היה נהוג, שבבוקר מאפיית ודה שהייתה משאירה את כל החלות והלחמניות בחוץ, והשקיות של החלב והשוקו גם היו בחוץ, לפני שהחנוונים מגיעים ומכניסים את זה לתוך המקולת. עוד לא היו סופרים פעם, היה מקולת. זה אומר, פעם הוא וחבר שלו תכננו לחכות ולגנוב לחמנייה ושוקו. מסעת נפשם, לחמנייה ושוקו. חיכו, ישנו כל הלילה, חיכו, נה. לא, לא שזה השוק, זה היה קולה, בקבוקי קולה, בקבוקי קולה. בקיצור, אחרי שהספקים הלכו, הם רצו
חטפו לחמנייה וקוקה קולה, והתחילו לרוץ לברוח. באיזשהו שלב הם קלטו שכאילו ממי אנחנו בורחים. מי בכלל יודע שגנבנו משהו? חיפשו מקום להתחבא לאכול. כאילו מי בכלל יודע שזה גנוב? כאילו למה אנחנו צריכים להתחבא? הנפש יודעת, הנשמה יודעת שזה גנוב. אז בפעם הראשונה זה זעזוע גדול, בפעם השנייה זה זעזוע לא כל כך גדול, בפעם השלישית זה כבר, כן, בפעם הרביעית כבר אין אפילו אפצ'י. זהו, זה רק לא, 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 אין אפצ'י, אין שום דבר, לא צריך, לא קרה לי כלום. אז זה סיפור יפה שהוא גם נותן לנו להבין את עוד יותר את הרעיון הזה שאנחנו מקבלים כאן מהפרשה, את הקטע של התורה מספר לנו על הרעיון הזה של המרמה, על הקטע הזה של המידה כנגד מידה, זה שבן אדם נוהג בצורה מסוימת, וזה באיזשהו, לא משנה איך, זה יחזור אליו בחזרה, הכל חוזר בחזרה, להבין, להמשיך להזדעזע מזה, לא להתרגל אף פעם לחושך, לא להתרגל לרמאות, לא להתרגל לשקרים, לא להתרגל לשנאה, לא להתרגל לכעס, לא להתרגל לדברים הלא טובים האלה. לעבוד על המידות האלה טוב טוב בשביל לעשות אותם בצורה מאוזנת, שיהיה מקום לשאר הדברים, לאור, שיהיה יותר אור לצאת החוצה. זה כאילו על האף שביטרו. אנחנו יודעים שביהדות שלוש פעמים נקרא חזקה. זאת אומרת שבן אדם עושה משהו שלוש פעמים זה כבר חזקה. לא צריך, למשל אם אני שלוש פעמים ברציפות, כן, שלוש פעמים שלישית גלידה. אם נגיד את רוצה שאני אבוא לך טרמפ לשיעור, ואת אומרת, לכפת לך לבוא לאסוף אותי, אני אומרת לך, אין בעיה, ואני באה. שבוע אחרי זה את מבקשת ממני עוד הפעם, שבוע שלישי את מבקשת ממני עוד פעם, בפעם הריבית את כבר לא צריכה לבקש. זה כבר חזקה, זהו, אני כבר באה לקחת אותה. זה, יש את הדברים האלה, יש לזה הסבר בתוך הגמרא, לא ניכנס לזה, אבל... כן, של שינן של חזקה. אז הדבר הזה שככל שאנחנו מתרגלים אליו יותר, ככל שאנחנו עושים אותו יותר, אנחנו מתרגלים אליו יותר. אז כשמדובר בדברים חיוביים, זה נהדר. בואו נעשה יותר ושנתרגל לזה. הבעיה שזה גם עובד עם הדברים הלא חיוביים, ומהם צריך מאוד מאוד להיזהר מהדברים האלה. לשים לב מה אנחנו מראים לילדים שלנו שהוא נורמלי. ואנחנו לא רוצים שזה יהיה נורמלי אצלהם, אבל זה מה שאנחנו מראים להם שזה נורמלי. כי אנחנו עושים את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז להתחיל לשים לב מה אנחנו עושים, שהלא, הוא לא באמת האווירה שהיינו רוצים, זה לא באמת הנורמלי, אבל אנחנו בפועל, זה מה שאנחנו עושים דה פקטו. אז בפועל יש אווירה של מרמה, וזה מה שהילדים ילמדו, את המרמה, את הקטע שלה לרמות. אז מישהי אתמול שאלה אותי, אבל זה לא פייר על יעקב. הוא בסך הכל עשה מה שאימא שלו אמרה לו. מה הקטע? מה הכל? למה הוא צריך לסבול כל כך? בסך הכל עשה מה שאמרו לו. מה הבעיה? לרבקה הרי הייתה נבואה, והדברים היו חייבים להתרחש כמו שהם התרחשו, כי אי אפשר, כי אחרת לא היה עם ישראל. זאת אומרת, זה צריך היה להתרחש כמו שזה התרחש. לא יכול היה להתרחש אחרת. וזה נכון. אני לא אומרת שזה לא נכון. אבל צריך לזכור שלכל דבר יש מחיר. לכל בחירה שאנחנו עושים, גם אם זאת הבחירה הכי נכונה שתהיה, יש לה מחיר. אז המחיר כאן היה היה נפגע בדרך. והנפגע הזה היה עשיו. הוא נפגע. ולא הייתה הכרה בפגיעה שלו. אף אחד לא אמר לך לא לעשות את מה שאמא שלך אמרה לך לעשות. אבל איפה הפיצוי לאח שלך? איפה לבוא ולהגיד לו סליחה אחי, שזה מה שהיית צריך לעשות? איפה הכרה בכאב של הבן אדם השני? בסדר, עשית את הבחירה. בחרת מה שבחרת. לפעמים אנחנו עושים בחירות שלא נעימות למישהו אחר שקרוב אלינו. כי אנחנו מרגישים שזה הדבר שאנחנו חייבים לעשות. אבל אי אפשר לא להכיר בכאב של הבן אדם השני. אי אפשר לא לבוא ולבקש סליחה. על הכאב שגרמנו. לבוא ולבקש סליחה מהבן אדם השני, זה לא להגיד, אתה צודק, טעיתי. לא. זה אומר, אני מכירה בזה שהבחירה שלי גרמה לך כאב. ואת זה יעקב פספס. ועוד כמה פרשות, הוא יעשה סיבוב ויסדר את זה. כי בפעם הבאה שהוא נפגש עם עשיו, הוא כבר מגיע ומבקש את הסליחה ומתנצל. נותן לו את כל הכבוד, שולח לו מתנות,
הוא יודע בדיוק איפה הוא שגה, והוא יודע גם איך לתקן את זה. אבל כרגע עוד לא, וגם זה אני חושבת שזה שיעור כאן בשבילנו מהמקום הזה. להבין שבסדר, יש בחירות קשות שאנחנו צריכים לקחת בחיים, ואנחנו לא עושות את זה כדי לפגוע באף אחד, אבל יחד עם זה יכולים להיות נפגעים מהבחירות שלנו. לא להשאיר אותם בתנו, תפלק, כאילו, הייתי צריכה לעשות את זה, כאילו, תתמודדו. לא. אפשר לבוא ולהכיר בכאב של בן אדם אחר. זה לא לוקח מאיתנו שום דבר. גם אם אנחנו צודקות, או גם אם הוא צודק, לא משנה. אז יעקב אומנם עשה משהו, היה חייב לעשות, אבל הוא לא פיצה את אח שלו על העוגמת נפש שהוא גרם לו. ועל זה בוודאי שצריך לשלם, על הקטע הזה. אז לבקש סליחה, להכיר בכאב של מישהו אחר, והלוואי שהקדוש ברוך הוא ימדוד לנו לפי זה, ולא לפי הדברים האחרים, את המדידות שהוא עושה לנו. אני מזכירה עוד הפעם לכולם, לא שבוע הבא, עוד שבועיים, 17, זה יהיה 17, whatever, מתי כשיהיה 17, אז יהיה ב-17, זה יהיה לנו ערב נשים, ערב סיפורי ניסים, לכבוד חנוכה, הערב יהיה באנגלית כדי לאפשר לכולם להגיע ולהשתתף. אם לא יבואו דוברות אנגלית, הוא יהיה בעברית, אבל אם יבואו דוברות אנגלית, זה יהיה באנגלית. אני לא אעביר שיעור, אלא כל אחת פשוט לספר סיפור על נס שקרה לה. כמו שאנחנו כבר עושות את זה, זה יהיה שנה רביעית כבר שנעשה את זה, זה מתחיל להיות כבר מסורת, אז יהיה נחמד. מה? זה לא בעיה למצוא אותם, צריכים רק לפתוח את העיניים, הם שם. וזה מה שאני כל כך אוהבת בערב הזה, בערב ניסים, שפתאום קולטים מה זה נס בכלל. וכן, זה חשוב. אז השיר שאני בחרתי היום, זה שיר שכולנו מכירות, ואני מקווה שגם אוהבות, וקוראים לשיר הזה, אני אוהב אותך לאה. ואת המילים כתב אהוד מנור, רגע, מפסט אותו, ושר אותו במקור פיקה צביק, צביקה פיק. כן, כן, אני כבר מחבא את זה. רגע, לא יקרות רגע, לפני שאני משמיע את השיר. השיעור מוקדש, כמובן כמו תמיד, לעילוי נשמת הרבנית אסתר יונגרז, עליה שלום, ולזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה לזרע של קיימה, ולרפואה שלמה של יצחק בן מרים, אמיליה בת אסתר, שלומית בת רחל, יצחק בן מרים, מרים אינסה בת לאה. יש עוד מישהו שרוצה? חיה צירל, בת מלכה פייגל, לזרע של קיימה. עוד מישהו? אוקיי, אז אני אקריא את המילים לפני שאני מחבא. את אותו הבוקר לא אשכח, כשתמנת רושך בתוך הקר, אור השמש על האוהל נח, וראשי הלום שיחר. כשלחשתי באוזנך את שמה, את ידי אספת ביד קרה, ודמעה אחת חמה אל כפות ידיי נשרה. הנה ימים רבים חלפו, ושתי ידיי עייפו, ועינייך מה יפו כעיני רחל. אני אוהב אותך לאה, אני אוהב אותך גאה, אם אשכח אותך לאה, שמי לו ישראל. אל ימר ליבך על אחותך, הן בנייך לצידך יושבים. אל תפני אישה את מבטך, כל חלומותיי קרובים. מה בקשתך, אמרי לאה, שבע השנים חלפו מזמן, ונותרה רק עוד שעה, טרם מסתגר הגן. יפה. את אותו הבוקר